dimanche, le pays rendait hommage à ses soldats, héros de la guerre du Liban, au cours d'une cérémonie officielle qui s'est tenue à Tel Aviv. Ils étaient 38 à recevoir la médaille du mérite militaire pour acte de bravoure et conduite exemplaire des mains du chef d'état-major Gabi Ashkenazi. InfoLife TV était sur place pour recueillir les témoignages de ces hommes qui se sont illustrés au combat. של גור שנמצא גם פה, בחור מסיירת צנחנים, הוא נפצע קשה, אנחנו היינו בכוננות בצפון, הזניקו אותנו לטובת המשימה הזאת, הייתה השאב, זה הכפר שבו הוא נמצא, למעשה זאת הייתה, זה היה הפינוי הראשון מלבנון, ולא ממש ידענו שזה הולך להיות פינוי מלבנון, זה היה ביום, זה ממש היה באור ראשון, המחשבה הייתה שיוציאו אותו החוצה לכיוון שטחנו, בסוף זה לא קרה, כי הכוח היה עסוק בלהילחם, אבל מצד שני גם המצב של גור היה כזה שהיה צריך לפנות אותו יחסית בדחיפות, ובזמן אמיתי נלקחה ההחלטה שאנחנו ניכנס פנימה לתוך בעצם שדה הקרב, תוך כדי ההתלחמות ונפנה את גור. עשינו ניסיון כניסה ראשון שלא מצאנו את הכוח, ובזמן הזה נורו הרבה יריות גם על המסוק וגם סביבו, גם טילים וגם נקל. בגלל שלא מצאנו את הכוח בנקודה שהיינו אמורים למצוא, אז יצאנו החוצה, עשינו הערכת מצב מחודשת, דיברנו שוב פעם עם הכוח, ולמעשה לאותו מקום שקודם ירו לנו וכו', חזרנו בפעם השנייה, מצאנו את הכוח, הפעם אבל מצאנו אותו, אבל לא היה מקום לנחות. אז למעשה כל החילוץ של הפצוע בוצע כשאנחנו בעצם מרחפים מעל העצים. גם הריחוף הזה בעצם היה גבוה מדי, כי העצים היו גבוהים מדי, ולא הייתה ברירה אלא להנמיך את ההליקופטר לתוך העצים ובעצם לגזום את העצים עם הרוטור על מנת להגיע לגובה שממנו נרחף יצליחו להמיס את האלונקה הפנימה. אני קורא לזה סיכום מחושב. הרוטור לא אמור לפגוע בשום דבר, אבל ניסיון החיים מלמד אותנו שבצמחייה לא עבותה מדי אז הרוטור מנצח. התחושה שלנו הייתה שזאת הצמחייה שהיא לא עבותה מדי, ובדיעבד צדקנו, ואני שמח. ירדנו מספיק נמוך כדי שהם הצליחו להרים את האלונקה. הצוות של צוות החילוץ שהיה במסוק ממש שכב על הבטן עם ידיים כלפי מטה, הרים אותו כלפי מעלה, המסנו אותו ויצאנו משם. עם מסוק פגוע כמובן, כי נפגענו במהלך העניין הזה מהעצים ומהדברים שעפו מסביב. ועם מסוק מעט פגוע, ככה טסנו לבית חולים. אני מאוד שמח להגיד שגור איתנו פה. אני לא יודע אם זה ממש בגלל שאנחנו חילצנו אותו, אבל ככה לפחות אומרים שאם לא היינו מגיעים אליו תוך 10-20 דקות, אז הוא היה מאבד חמצן ולא חי. ככה שאני מאוד שמח שעשינו משימה שהסתבכה במידה שלא ציפינו, מצאנו פתרונות לא שגרתיים, ובסוף גם הצלחנו להציל את גור. זה סוג של אות שאתה מקבל? איתור המופת. כל הצוות שטס שם מקבל את צל"ש הרמטכ"ל, שזה גם מסוק קוברה שליווה אותנו וגם הצוות שהיה איתי בקוקפיט. בתור מי שהיה מפקד המטוס, הוחלט שאני אקבל את איתור המופת. אבי כהן ברימו, אני מחיל ההנדסה, גר בפרדס חנה, נשוי פה שני ילדים, ליטל ולירן. אני כבר לא עושה מילואים, אני פרשתי בשנת 2002 מהקבע, ושחררו אותי ממילואים, והתפקיד האחרון שלי היה מפקד גזרת בן ג'בל. וכך שאני מכיר את לבנון טוב, כ-16 שנה שירתי בלבנון. כשהתחילה את המלחמה התנדבתי לפיקוד צפון במתן סיוע ועצות מהגזרה שלי שאני מכיר טוב, ושהחבר'ה נתקעו בשטח ביקשתי, המענה ביקש ממני לרדת לאוגדה 162, ירדתי, ואז ביקשו החבר'ה שם קצת לא הכירו את השטח כמוני, ואמרו לי, ברימו, כנס להוביל, והובלתי עם גדוד לב וגדוד הנדסה למכון המים, פריצת דרך קשה, הרבה מחבלים מסביב, יורים הרבה, נפגעו לנו כלים, נהרגו גם, ולפרוץ דרך להילחם אין נגד הקרקע ואין נגד האויב. אבל והחוויה הייתה שם שפגשתי קצינים שהיו חיילים שלי, אז זה מין בשבילי מעגל, כאבא שמוביל את החיילים שלו, את הילדים שלו, והם הלכו אחריי, וזו תחושה טובה. והמבצע השני שעשיתי עם גדוד המחץ, גדוד הנדסה,
שהוחלט לעבור את הסלוקי, הצעתי דרך שאני מכיר, ואז באתי למגד, גדוד המחץ, אמרתי לו, אני מכיר את הדרך, ואפשר לעשות את זה פחות מהזמן שהם אומרים. אמר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, תן לי להוביל, והובלנו, והגענו עד הסלוקי, ודרך הפריצה הזאת הגיעו לאנדוריה ופרון, בפריצה הזאת נפגעו כלים, נהרגו, ועזרנו בחילוץ ופצועים, וכשהחבר'ה ראו אחד בגיל 50 מוביל, אז היה להם נחישות ללכת אחריי. הוא הוביל אותנו, כמעט ולא יצטרך מפות. הוא הלך יותר מהר מכולנו. התשוקה שלו, להמשיך קדימה. וזה מה שבעצם נתן לי את התחושת ביטחון. זה לדור הבא, לאנשי מילואים שתמיד יכולים לתרום, ואין סוף לגיל שאפשר לתרום. אין לחברה, אין לצבא, אין לנוער, אין לדור הבא, שיגדלו עם זה. אני מקבל את צל"ש הרמטכ"ל על האחריות, יוזמה ומקצועיות והובלה והתנדבות. זו הרגשה טובה, הרגשה שאכלתי לתרום, וזה כיף להרגיש שאתה, עצם הנתינה, יש שמחה בקבלם. יש ארבעה חבר'ה מהנדסה שמקבלים צל"ש. זה גאווה לחיל שיש... שיש אנשים, ויש הרבה מילואיניקים שמקבלים גם פה צל"ש, וזה אומר שיש לנו צבא חזק, צבא טוב, שחשוב לו המדינה, ורוצה לראות מדינה חזקה ויפה. בגדול, המחלקה, חצי מהמחלקה נכנסה לתאר בית, היה מערב של מחבלים בתוך האיתור, מהחצר, מסביב, ו... שם נכנסנו, אני והחוליה שלי, נכנסנו לבפנים לחלץ את שאר הפצועים שם, תוך כדי לאש ולחימה. היום אני ב-23. ואיזה אות אתה מקבל? דור העוז. דור העוז? כן. אתם מכירים במחלקה שלך? יש עוד אחד בפלוגה שמקבל את תור המופת, ויש לנו עוד ארבעה מהגדוד שמקבלים צל"שים. קודם כל זה משמח. אבל הכי חשוב זה שהפצועים איתנו, שהם מתחילים להשתקם, ושהגדוד ממשיך קדימה, שהחטיבה ממשיכה קדימה, להוביל, כמו שתמיד. ההורים ממש מאושרים, שמחים, כן. עידן מורג. מאיזה חיל? שריון. על חילוץ של כוח של מגלן ברכס שקד, שבוע אחרי חטיפה. הם נכנסו לרכס שקד ונתקלו, אנחנו היינו כוח חילוץ שלהם וחילצנו אותם. הטנק שלי נכנסנו, הגדר הייתה עדיין שלמה, אז דרסנו את הגדר, הטנק שלי בגלל זה נתקע, פרס זחל, אז החלפתי לטנק אחר, שזה מה שמאמנים אותנו, אם בתור מפקד נתקע לך טנק, אתה מיד לוקח טנק אחר. ובעצם החלפתי טנק, עליתי על טנק אחר, מרכבה 4, אני במקום מרכבה 2. בשריון הכל מאוד מסודר, פקודות זה פקודות, מפקד זה מפקד ואנשי צוות זה אנשי צוות. אז הפקודות הן אותן פקודות ואנשי צוות לשמחתי היו מאוד מקצועיים, אז הם ידעו מה לעשות כשנתתי את הפקודות המתאימות. והכלים שאיתי לצערי נתקעו בדרך, פרסו זחל או נתקעו ולא יכלו להמשיך. ולמעשה חברנו אליהם, בסוף יצא שחברנו אליהם לבד, רק הכלי שלנו. חילצנו אותם, לצערי היו שם שני הרוגים ושני פצועים, אז שני פצועים ניצלו. החזרנו אותם, וברגע שפינינו אותם חזרה לשטח ישראל, חזרנו חזרה פנימה. בסוף הקרב שם נמשך, אז הצטרפנו חזרה לקרב. איזה סוג של איתור אתה... איתור המופת. הרגשה היא הרגשה טובה. בסוף ההחלטה על האיתורים היא החלטה שרירותית. כלומר, באותה מידה יכול להיות משהו אחר או שום דבר לא. הפעולה לא משתנה בסוף מה שעשית. אבל זה שמעריכים אותך, ואנשים... קצינים רציניים החליטו שהפעולה הזאת ראויה. כמובן שזה גאווה. התחושה היא תחושה טובה. אני הייתי מגד גדוד 8173 של חטיבה 847, שפלוגת הצמה שלה הייתה פרוסה לאורך כל הקו. אנחנו גדוד ההנדסה של חטיבה 847. השתתפנו בלחימה באזור ירון, מרון הרס בינג'בל. פתחנו פרוסדור לוגיסטי כדי להוציא פצועים, להכניס
להכניס פנימה לוחמים ולהכניס תחמושת ואוכל. פרצנו צירים חדשים, אמנם באקטים האלו לא היה לנו נפגעים, אבל חטפנו ארטילריה, ובסופו של דבר הצלחנו לבצע את המשימה של כמעט כ-10 מטר פרוסדור לוגיסטי שפתחנו. נמרוד הלל, שנהרג בקרב בשמורת טבע לבונה, הוא נכנס פנימה עם כוח שמנה מספר טנקים ודיניינים. הוא לא היה אמור להיות בדיניין עצמו, אבל דבק במשימה, הגיע, עלה על הדיניין והתקדם עם הכוח כדי לבצע את המשימה כמו שצריך. במהלך הנסיעה הם קיבלו, חטפו טיל, והטיל חדר את ה-D9 שהוא לא ממוגן מטילים. הם היו שלושה אנשי צוות ב-D9, המפעיל והמשק לא נפגעו, והוא היחידי שעמד בגלל שלא היה לו מקום, הוא חטף את הטיל בצוואר ונהרג במקום. ועל כן הוא מקבל היום צל"ש הרמטכ"ל על זה שהוא דבק במשימה ולא שילח אותה לבד, אלא הצטרף אליה למרות שהוא לא היה צריך, כדי לבצע אותה כמו שצריך ובמהירות האפשרית. ונמרוד הלל נהרג, השאיר אחריו אישה ו4 ילדים, ואנחנו פה לתמוך במשפחה ולהיות כאן כדי שהוא יקבל את הוריו יקבלו את צל"ש הרמטכ"ל. Présent dans la salle, le chef d'état-major des missionnaires Dan Khalout, qui commandait l'armée au moment de la guerre. Aujourd'hui, ce sont de nouveaux visages qui sont à la tête du commandement militaire, et la cérémonie d'hier servait aussi à tourner définitivement la page de la dernière guerre. המלחמה האחרונה היו, יש להודות, כשלים לא מעטים. אתם היושבים כאן וחבריכם שנפלו בדרך, אתם גברתם על הכשלים הללו. עוז רוחכם הוא שהנחיל לנו הישגים צבאיים. לא בכדי נמצאתם ראויים לאיתורים וצלשים, ומאחוריכם צבא גדול ראוי לתפיחה חמה על כתף כואבת. כאן באולם הזה נוכחים טובי בניה של הארץ הזאת, השאור שבעיסה, כל מי שנדמה היה לו כי הדור הולך ופוחת, יסנה עיניו הערב אל ההיכל הזה. אתם וגבורתכם תשיבו למשתמטים, אשפילו מבטכם. אני מצדיע לכם, ההורים, האחים, האלמנות והיתומים. עיטורים אלה עשויים מדמעות, דמעות של גאווה, אך גם דמעות של כאב. ואם תרשו לי, אני תקווה שהם גם דמעות של נחמה. שאו אותם בגאווה גדולה. גאוותכם גאוות כולנו. מי ייתן ונהיה ראויים לקורבנכם.